פ"ד מ"ד. אנחנו מתחילים עם השורה השנייה מלמעלה. אחרי שלמדנו במשנה, שיבולת שבקציר, שבעצם הוא שכח אותה, וראשה מגיע לקמה אז אם היא נקצרת עם הקמה, היא ניצולת. הרי היא של בעל הבית, היא ניצלה מדין שכחה. שואלת עכשיו הגמרא, מה יקרה אם הוא אחר כך ילך ויקצור את הקמה ואת השיבולת הוא עדיין שכח? דבר שהוא ראוי להציל, הוא היה ראוי להינצל. ובסוף שכחו, מהו שיעשה שכחה? מצד אחד, האם נגיד, השיבולת הזאת היה באופציה של דין שכחה והיא ניצלה. כיוון שהיא כבר ניצלה, אין יותר שכחה בשיבולת הזאת, או שנגיד. רק אם הוא יקצור אותה ביחד עם הקמה, אבל אם הוא יקצור את הקמה, ועדיין נשכח אותה. יהיה בדין שכחה. מאיפה נפשוט את זה? נשמעינה מן הדעה. המשנה בפרק הבא, בפרק ו', עימר את הראשון, היו לה עומרים בשדה, ויש לנו כלל, אדם ששוכח עומר בשדה זה שכחה. אבל אם הוא שכח שלושה עומרים ברצף, הם נחשבים שורה שלמה, אין שכחה בשורה. אז זה הימר את הראשון, ואת השני, ואת השלישי, הוא אסף אותם. ושכח את הרביעי, שכח אותו. אז כתוב ככה, אית, תניה תניה, יש ברייתא שכתוב בה, אם נטל את החמישי, וממילא הרביעי נהיית שכחה, הרי זו שכחה. ולעומת זה יש ברייתא שכתוב אחרת, אית, תניה תניה, אם שאה ליטול החמישי, שעה שיעור זמן שהוא כבר יכול לטול את החמישי, אבל על פי שעוד לא נטל אותו, אז הרי זו הרביעי שיקחה לכאורה סתירה בין הברייתות. אמר רבי בון בר אני אסביר לך, מאן דאמר נטל את החמישי, הברייתא שכתוב בה, שזה לא שכחה עד שהוא ייקח את החמישי, היא מדברת בשיש שם גם שישי. ואז מה? הוא שכח את הרביעי, יש לפניו רביעי, חמישי, שישי, זה שלוש. בשלוש אין שכחה, אבל אם הוא יטול את החמישי, אז נמצא שכבר אין פה שורה של שלוש. אז לכן, הרביעי נהיה שכחה. אבל הברייתא שאומרת, מאן דאמר, אם שההה ליטול את החמישי, מדברת בשאין שם שישי. אז לכן, ברגע שהוא השתהה ושכח את הרביעי, נגמר, הוא הפסיד אותו. עכשיו בואו נחזור לענייננו. מה אנחנו רצינו לטעון? שדבר שהיה בר ראוי להישכח, והוא ניצל, אין בו יותר דין שכחה. אז גם פה, אם עד שלא נטל את החמישי, הוא עוד לא לקח את החמישי, לא כבר נראה לו הרביעי לדון כשורה? הרי בעצם הוא שכח את הרביעי, היה אמור להיות בו שכחה, אבל הוא ניצל. למה הוא ניצל? כי יש פה שלושה. עומר רביעי, חמישי, שישי. אז יש פה שורה, אז הוא כבר נדון כשורה. אז למה אחר כך אם הוא יטול אותך משיעור, הוא, הוא יאבד אותו? הדועה מאור הזה ראייה מפורשת. דבר שהוא ראוי להציל, אם אחר כך הוא שכח אותו, הרי הוא שכחה. כך גם אצלנו. למרות שהשיבולת הייתה ראויה להינצל. אם הוא אחר כך ישכח אותה, יהיה בדין שכחה. עכשיו אנחנו עוברים ושואלים עוד יותר מזה. דבר שהוא ראוי להציל, זאת אומרת, הקמה. אצלנו במשנה הייתה אמורה להציל את השיבולת. האם נגיד, כיוון שהיא ראויה להציל משכחה, אם הוא ישכח את הקמה הזאת, אין בה יותר שכחה. דבר שהוא ראוי להציל ושכחו, מהו שיעשה שכחה? או שנגיד, כן, סוף סוף הוא ישכח או אותו, ישכח אותו. נשמעי נא מנהדה, נוכיח את זה מכאן. שעה, זה גם כן משנה לקמאן, בפרק הבא. אנחנו יודעים שדין עומר שיש בו שכחה זה רק אם אין בו שעתיים. אבל אם אדם שכח עומר שיש בו שעתיים, אז זה לא נקרא שהוא שכח עומר בשדה, זה נקרא שהוא שכח שדה בשדה. אז המשנה אומרת ששאה תבואה עקורה, היינו עומר, ושאה שאינה עקורה, ושאה של כמה, הם לא מצטרפים ביחד להחשיב את זה כשאתיים של יחידה אחת. הגמרא מבינה שאמרה מה קרה? בהתחלה הוא שכח את העומר. העומר הזה היה ליד קציר, וכשהוא השכח גם את הסאה, העומר הזה היה ליד קמה, וכשהוא השכח גם את הסאה שבקמה על ידה, היה סלקדתך, שזה לא יהיה שכחה. כיוון שהם סיעתיים ביחד מצטרפים, כל שמונות שהם לא מצטרפים. אז אנחנו שואלים, רגע, ותיצול עקורה משאינה עקורה. אם אתה אומר שדבר שהוא ראוי להציל, אין בו דין שכחה. הרי כשהוא השאיר את העומר, הקמה עצמה שסמוכה לעומר, היא עדיין היא לא שכחה, והיא ראויה בעצם להציל גם את העומר הזה. אז גם אחר כך שהוא ישכח אותה, אין בה שכחה. אז אם ככה, הסאה המחוברת אין בה שכחה, וגם הסאה העקורה נמת תישאר ניצולת משאינה עקורה. לכאורה נוכיח מכאן, שהדבר שהיה ראוי להציל, יש בו די שכחה. אדם אמר הדבר שהוא ראוי להציב בשכח, הרי הוא שכחה. ולכן הקמה היא שכוחה, וגם העומר לא ניצל על ידה. אמר רבי יונה זה לא ראייה. אתה חושב שהוא קודם שכח את העומר, ואז הקמה מצילה אותו? לא זה היה הסדר, הסדר היה הפוך. תיפטר בקוצר שורה, ובשורה שהוא קצר הוא כבר שכח את הקמה. ואחרי זה הוא מהמר שורה ושכח שם עומר. שכח, תיפטר בקוצר שורה, הוא מהמר שורה. הוא כבר שכח את הקמה בהתחלה עד שלא ישכח את העומרים. אז לכן הקמה הזאת היא שכוחה. היא לא ניצולת על ידי משהו. ואחר כך הוא שכח עוד עומר איתה, היה עשה כדעת השם, הצטרפו, כל מה שקמה ועומר לא מצטרפים ביחד. Аткан давным мем